לפני כ-8 שנים ערכתי ביקור במרכז חינוך לפסגות שהיה אז הראשון וגם היחיד. הגעתי לשכונה שהיא שכונת עוני ומצוקה. ירדתי במדרגות עם הטיח המתקלף וגיליתי שם קבוצה של ילדים בבית ספר עממי עם ברק בעיניים וסקרנות ומוטיבציה. אני מהמרטף, היא גם מהמרטף. ילדים של המרטף. אנחנו היינו הדור הראשון וזה התחיל כשהיינו בכיתה ה'. זו הייתה יוזמה של חבורת סטודנטים שהחליטה לעשות מעשה ולעשות עבודה קהילתית תמורת מלגת ללימודים. אז הגיעו באמת הסטודנטים ושירו אותנו בשיעורי כימיה ונתנו לנו שיעורים בקולנוע ובתיאטרון, דברים שאין אותם בבית ספר. הגענו מאוזבקיסטן, לא היה פשוט, כאילו, בין אם זה מבחינה כלכלית, בין אם זה מבחינה חברתית. התחלתי את העמדה בערך בגיל 11. פתאום הרגשתי שהגיע האור בקצה המנהרה. פתאום התחילו להעריך אותי, פתאום התחילו להאמין בי, ויודעים שאני יכולה, ומקדמים אותי פתאום בלימודים. המורה שלי בכיתה ג' המליצה. אז לקחו אותי באמצע שיעור, לעשות את המבחן, התלהבתי מזה, שכאילו חושבים שאני חכמה ומגיע להיות בחינוך לפסגות. לא ידענו מה זה, לא ידענו מה זה חינוך לפסגות, אבל התחלנו לעלות ברמות. הייתה הרמה שלי 87, אבל היא עכשיו 97. התלמידים שנחשבים כבעלי יכולת, כבעלי פוטנציאל עתידי, נתפסים על ידי המערכת עוד בגיל הרך, בכיתה ב', בכיתה ג', ומקבלים חינוך במשך למעלה מ-10 שעות בשבוע על ידי סטודנטים, והמערכת הזאת מלווה אותם עד סוף בית הספר התיכון. כל הנושאים שאנחנו נוגעים בהם הם מורכבים. אנחנו עובדים ברמה של העמקה, בחשיבה מסדר גבוה. לא רק מה ואיך, אלא למה הדברים קורים. ללמד אותם, אבל דרך הוראה חווייתית. דרך יצירתיות, יותר להכניס בעצם את העניין של הפעילויות, יותר את העניין של שיתוף ילדים. לדוגמה, חשיבה מתמטית. אז אנחנו לוקחים את הנושא הזה ומפתחים אותו דרך חוג אדריכלות בכיתה ה'. זאת אומרת שהילדים לומדים מהו קנה מידה, לחשב שטחים. התוכנית היא תוכנית מאוד תובענית. למעשה, הילד נדרש לבוא 4 ימים בשבוע, 4 שעות בכל פעם, כל השנה, כולל חגים וכולל חופשות. והרבה פעמים שאלתי את עצמי איך הילדים מוכנים לוותר על משחקים, על טלוויזיה, על זמן בטלה, על כדורגל, אבל כששואלים אותם, הם מרגישים את התרומה העצומה שהתוכנית נותנת להם. הציונים שלנו כשנכנסנו לחינוך לפסגות, עלו, אנגלית, מתמטיקה, טבע, אנחנו רואים את העתיד, לא רואים את ההווה. למדתי בעמותה כימיה, מתמטיקה, אנגלית, והיה כאילו שיעורים גם שהם מעבר, כמו שיש לנו שיעורי גיטרה, תיאטרון. היה לנו גם פעם חוג ריקוד. זה היה תקופה קצרה, אבל זה היה מאוד כיף. יש גם שחמט. יש קומיקס. בכיתה ג' היה שיעור אוריגמי. אני נורא אהבתי טוב, וגם באוריגמי יש לי פוטנציאל. יש שיעור תיאטרון, זה משהו שאת גם יכולה להגיד, אני לא רק לומדת, אני עושה גם משהו מעבר לזה, אני יכולה להיות טובה גם בעוד דברים חוץ מלימודים. לי בקיץ האחרון הייתה הזדמנות להדריך בסאמר סקול לתלמידים קצת יותר קטנים. ברגע שהסתכלתי לתלמידים האלה בעיניים, אני פשוט ראיתי אותי בתור ילד, אני רואה אותם עושים את אותו דרך שאני עשיתי. המקום שזה הכי בולט זה כשהילדים מסיימים את הפעילות בבית ספר היסודי ועוברים לחטיבת ביניים. זה כשעברנו לחטיבת הביניים, שהייתה מעורבת עם ילדים מכל מיני אזורים בתל אביב, ואז את מבינה פשוט איזה דברים את קיבלת ואיך לא רק השתוות לרמה שלהם, אלא אפילו עלית לרמה שלהם. אני הייתי בבית ספר בהנדסאים, שזה של אוניברסיטת תל אביב, ומגיעים לשם ילדים כאלה חכמים. אני חושבת שבלי העמותה לא הייתי שורדת שם מעבר לחטיבה, כי לא, כי הלימודים היו קשים ולא אכלתי להרשות לעצמי. ההורים שלי לא יכולים להרשות לעצמם לממן לי שיעורים פרטיים. אין ספק שהפריפריה מופלא ובאופן קשה ביותר, דבר כמובן שגם גורם למתחים חברתיים, מפורר את החברה, מזיק לדבק החברתי. והמגזר השלישי וחינוך לפסגות ביניהם הם דוגמה יוצאת דופן למה צריך לעשות.
המדריכים שבחינוך לפסגות אוהבים אותנו, כמו אבא ואמא שלנו. אם אנחנו מפחדים ממשהו, הם אומרים לנו שזה לא מפחיד, הם מראים לנו את הפחד, והם נוטלים לפחד הזה להיות אהבה. המרכז האחד באותו מרתף של תל כביר צמח תוך 10 שנים ל-22 מרכזי פעילות שיש לנו היום ברחבי הארץ. 1,500 ילדים נהנים היום מהתוכנית, ו-500 סטודנטים מנחים אותם. אין ספק שזו טיפה בים. וזה מנחה את החזון שלנו, לצמוח ולהתפרס ולהגיע לכל אותם ילדים שזקוקים לנו. כבר פתאום כן, היו כאלה ניצנים של חלומות, פתאום אני רוצה להיות שחקנית, ופתאום, וזה הישג בשבילי, כי זה שחקנית, זה לעמוד על הבמה ולעמוד מול אנשים, וזה לעמוד עם ביטחון. אני רוצה להיות, כשאני אהיה גדול ארכיאולוג. להיות מדען. אני רוצה להיות או עורך הדין או רופאה. ללמוד באוניברסיטה. שנה הבאה אני אתחיל בית ספר למשחק. אני רוצה להיות מורה וגם להיות צלמת. עכשיו יש לי חלום ואני רוצה להיות עורך הדין. החלום שלי הוא שעמותת חינוך לפסגות תצליח להגיע לכל אותם ילדים בעלי פוטנציאל ברחבי הארץ ותסייע להם לבנות עתיד. מדינת ישראל תמיד הייתה והעם היהודי תמיד היו מובילים בעולם, ואני חושב שאסור לנו למטוש את החזון הזה. לאור השנים את מבינה את החשיבות העצומה של זה, את מבינה איזה הזדמנות נתנו לך, מה פתחו בפנייך.